טל חרמוני, בת 47. ו... אני אלירן, בן 47. למדנו יחד באותה שכבה באילת. יש לנו ארבעה ילדים, שני זוגות תאומים. הבנים עוד מעט בני 12 והבנות עוד מעט בנות 10. לפני 14 חודשים יצאנו למסע, ובעיקרון הוא היה מוגדר מסע של שנה בדיוק. בשביעי באוקטובר פרצה המלחמה, וזה גרם להרבה הרבה הרבה מערבולות בחיים שלנו. והמסע שגם ככה יצאנו אליו, אתה יודע, עם כל מיני מחשבות ותהיות ומה קורה בארץ וכל מיני המקום האישי שלנו בחיים והזוגי והמשפחתי. הרבה הרבה דברים שעוד יותר התערבלו והביאו איתם המון שינויים, חושבת, שהזדחלו להם במהלך החודשים האלה. וזהו, באיזשהו שלב היה ברור לנו שאנחנו ממשיכים את השנה הזו והיא התארכה. כשכולם וגם אנחנו ידענו שאנחנו חוזרים, אז אתה מחזיק את הגעגוע, אומר תכף זה נגמר, תכף זה נגמר, ואז כשהבנו שאנחנו לא חוזרים, אז פתאום לגעגוע יש הרבה יותר מקום, והרבה יותר מקום קשה, גם לנו וגם לאנשים שאנחנו מתגעגעים אליהם, והם מתגעגעים אלינו. אז כאילו כבר חיכינו שזה יקרה וזה לא קרה, ואז הגעגוע ממש מתפרץ. הרבה הרבה אנשים אני חושבת שנמצאים במצב שלנו, שמנסים לחשוב על פתרון שהוא יותר ארוך טווח למשפחה שלהם עם עוד אנשים אחרים, עם עוד משפחות. אתה יודע, המון המון שנים חיפשנו את הדבר הזה הקהילתי בארץ, ולא מצאנו בדיוק את הדבר שענה על כל הצרכים, ובסוף פתאום מצאנו אותו הכי במקרה בגואה. אני לא רואה את עצמי לא חי בישראל. אני כאילו פחות בדילמה עם זה, אבל אני כן מרגיש שיש לי עכשיו פה הזדמנות להיפתח לחיים אחרים, לפגוש את עצמי במקום אחר, ולהעניק גם לנו כמשפחה וגם לילדים איזשהו עולם שאני לא יכול להעניק להם אחרת. אז כן, אז אני בתקופת ביניים, תקופה ארוכה של מעברים, אבל אני כן מחפש את הדרך לחזור, אני פשוט חושב שהיא עוד לא נפתחה. אני חייבת להגיד שהסיבות לחזור מבחינתי הולכות ומתמעטות. והדבר היחידי שבאמת הוא בעל חשיבות בארץ זה המשפחה שלי, שאני מאוד מאוד מתגעגעת אליהם. חברים טובים, כמה חברות מאוד מאוד טובות. והים, ים סוף. אז בעצם יש לי שלוש סיבות לחזור וכל השאר זה נגד. אני חושבת שיש משהו במשפחה שלנו שהוא, הם גם מאותם סיבות, כן, מתגעגעים למשפחה, לחברים, לשגרה שלהם שם, אבל יש להם בית מאוד יציב אצלנו, ואני מאוד שמחה שהם לא צריכים שזה יהיה חלק מהיום יום שלהם, הם לא צריכים לחיות עם הידיעה הזו שיש ילדים חטופים שלא יחזרו הביתה אולי אף פעם. בראש סדר העדיפויות שלנו בחיים תמיד זה לשמור על הילדות שלהם, שתהיה שמחה ובטוחה ומאושרת, ושהם יוכלו לחוות את הילדות שלהם כמו ילדים. אז ממש התמזל מזלנו לא להיות בארץ בתקופה הזאת. זה כאילו קצת פריבילגי להגיד, אבל אם אני מדמיין שהדמיון של אדם הוא מין מיכל מוגבל במקום, אז הייתי מעדיף שיהיה להם מקום למלא אותו בדברים אחרים. ולא הייתי רוצה לתת להם רעיונות איך הם ימלאו את הדמיון שלהם בזוועות. זה באמת קצת פריבילגי להגיד, כי בסוף אנחנו ישראלים, וזאת המציאות שלנו. כאילו, בישראל אין לך ברירה. אתה לא יכול שלא לחיות את הדבר הזה. זה ברור, אתה שם. ופה בחרנו. בחרנו לבחור ובחרנו. אחרי שנה של מסע כזה משפחתי, שהיה מאוד מאוד משפחתי, ברמה ש... עשינו עם הילדים שלנו בית ספר ממש, ששתנו, ארבעתם ושנינו, ממש בית ספר כזה שמתחילים ב-9 בבוקר, מסיימים ב-2 בצהריים, ויש שם 5 שיעורים בטווח של הזמן הזה, יום-יום. החלטנו לקחת את זה כמה צעדים קדימה, ובעצם הצענו למשפחות עם ילדים בערך בגילאים של הילדים שלנו, משפחות של קרובים וחברים, שאם הם רוצים להביא אלינו את הילדים שלהם, אנחנו נקים מסגרת חינוכית, מלאה בתכנים מגוונים,
מכל העולמות, מתנועה ומוזיקה והשערה וידע העולם, וגם לימודים קונבנציונליים של חשבון ועברית. וזה מה שעשינו בעצם לפני כמה חודשים, התחלנו את זה בתאילנד. בעצם אנחנו מאמינים בלחשוף אותם לכמה שיותר עולמות, ושהם יוכלו להיפתח ולחוות וגם לפרוץ את המחסומים שלהם. מצד אחד זאת אכן פריבילגיה, אנחנו חיים בחיים שהם פריבילגיים לגמרי, זה שאנחנו במסע כל כך ארוך ופריבילגיה, אבל אנחנו לקחנו את הפריבילגיה הזו לעצמנו, לא קיבלנו אותה מאף אחד. אנחנו בחרנו בה וקפצנו אליה באומץ רב, אף אחד לא הגיש לנו אותה. אבל היא כן מביאה איתה לפעמים רגשות אשם, למרות שאני לא מלא בהם, אני יותר באמת מלא בגעגוע לחיים שלי כישראלי. יש משהו בחופש הזה, האינסופי, בזה שהבחירה שלך כל בוקר מחדש, אם אתה, לאיזה חיים אתה רוצה להתעורר, זאת הבחירה שלך. ואני מרגישה שאנחנו בחרנו בחיים האלה, ושבעצם כל בן אדם כמעט יכול לבחור, יש אנשים שבאמת אין להם ברירה, אבל הרבה מאוד אנשים במצב שלנו יכולים לבחור בחיים האלה אם הם רוצים. הם יכולים לקחת את המשפחה ולצאת לחיות במקום אחר, או לצאת לשנה מסע, או לעבור אלף חוויות שאנחנו פשוט בוחרים להשקיע בהם את כל כולנו. אז זה עניין של בחירה, וזאת הבחירה שעשינו, זה לא בא על חשבון אף אחד.